ויש לכל אחד יש גם עוגיה כזאת. וואי, זה ענק, אה? יום יום יום. אני זורח. אחת לך את הנשיקה שלך? אוי, אתה חשתיב לי קודם. או משהו כפול קר. עיקר בחוץ, ואז זה עושה אותם עוד יותר קר. אפילו שזה מתוק וטעים. וגם הם רוצים לאכול עם פסגור? אני חושב שבדרך כלל אוכלים עם פסגור כי זה יותר מנומס. דיברתם על כוכבי לכת? כן. מה אמרתם עליהם? את יודעת? את זוכרת? את זוכרת את כוכבי הלכת? לא! זוכרת רק חלק. חלק. בוא נראה. מי הכי קרוב לשמש? כוכב חמש. נכון. מי נמצא אחרי זה? נוגה. יפה מאוד. ואז מי הבא בתור? אנחנו, נכון? יפה. ואחרי זה מי הבא בתור? לא יודעת. אני אתן לך חמז? הוא בצבע אדום. איך גורים לה? זה מתחיל במה-א? מה-א-דן. איזה בדיחה. לא השם של אמא שלך, שם אחר. מה-א? לא. מה זה מקום שאפשר כמעט לגדל בו ירקות ופירות. מה קים? מאדים. מאדים. ואז אחרי זה יש איזושהי חגורה, איך קוראים לה? אסטרואידים. נכון, שמה זה, הרבה אבנים קטנות כאלה? יחסית. ואז אנחנו מגיעים לעוד כוכב לכת ממש גדול, נכון? איך קוראים לו? צדק! נכון! ויש עליו איזושהי סופה כזאת שמתנהלת שם הרבה הרבה שנים. נכון, ואחרי זה לאיפה מגיעים? קצה גדול. נכון. ואחרי זה לאיפה מגיעים, אחרי צדק? לאיפה? שהוא כוכב לכת כזה עם טבעות יפות. איפה יש לך? נכון, לא שמתי לב אפילו. כנראה שאמא בגלל זה בחרה לך את החולצה הזאת. ואחרי שבתאי, את מי יש? מי אחרי שבתאי? למה את לא יושבת? אפשר לקרב את זה אלייך, אריאל. תשבי, תשבי. מי אחרי שבתאי, אריאלוש? איזה צבע הוא? הכוכב הלכת הבא אחרי שבתאי? סגול. נכון, סגול כחול כזה. ואיך קוראים לו? קר לך אריאל? אחרון. הוא כמעט אחרון, יש עוד שניים. קר לי. קר לך. רגע. קר לי בתוך הבדן.